נאמר עכשיו שלום לחבר הכנסת יואב קיש, חבר ועדת חוץ וביטחון. שלום, ערב טוב. אז מה תהיה הכרעת גורמי הביטחון בעניין הסדרי ההבטחה על הר הבית? אני לא יודע להגיד, אני לא נביא, דבר אחד בטוח, אסור להפקיר את הביטחון, לא של השוטרים שלנו ולא של כל המתפללים בהר הבית, ולכן מגנומטרים זה דבר הכרחי. אם יהיה פתרון מבצעי אחר שעדיין יאפשר ביטחון בהר הבית, אפשר לשקול, אבל אסור להפקיר את הביטחון. ביום שישי שעבר למדנו לקח כואב וקשה, טרור בלב הר הבית, אסור שזה יחזור. כן, אנחנו יודעים הרי ששורש הוויכוח פה הוא הרי לא המגנומטרים, אלא הריבונות בהר הבית. הממשלה גם מבינה את זה? אני חושב שברור שהערבים, יחד עם ההסתה הבלתי פוסקת, לקחו את הכיוון הזה. אנחנו צריכים להסתכל על האמת, וכל ההיגיון צריך לנצח את כל ההסתה. היה פה אירוע קיצוני של טרור, של נשק חם כנגד שוטרים שלנו, דרוזים, שנגמר ברצח מתואב. הדבר הזה צריך להיפסק. לא יכול להיות שבגלל לחץ אנחנו נוותר על ביטחון, נוותר על ביטחון שוטרינו. ולכן ברור לכולם שהם לקחו את זה לכיוון של אמירה מדינית. דרך אגב, לדעתי, ביום שישי האחרון המאומות לא קרו, כי בסוף אין פה אמירה מדינית. יש פה באמת מהלך שהוא נכון ביטחוני לשטח, וגם הערבים מבינים את זה. עכשיו יש פה ניסיון מלאכותי להציס, אם נצליח להכיל את האירועים ללא הרוגים, אני חושב שהעניין יירגע. ברור שהמצב מתוח, אבל אנחנו לביטחון לא נתפשר. כן, את זה עוד נראה. מה באמת עם הדרישות של תושבי חלמיש נווה צוף לסגירת הכביש העוקף ביישוב ולמתן היתרי בנייה? אחד משמעית, אני תמיד בעד הרחבת הבנייה, לא צריך לזה סיבות, לצערי היה אירוע קשה מאוד בחלמיש. בהחלט צריך לחזק את היישוב, לפתור את הבעיה הביטחונית עם הכביש הצמוד שם, ואם נצליח להקים אבן פינה להרחבת היישוב, אני חושב שזה חשוב ומשדר מסר. בסוף, קיר ברזל, מה שז'בוטינסקי אמר, עדיין תקף להיום. רק שהם יבינו שאנחנו פה ונשארים, יש סיכוי לשלום ודו-קיום. כן, חבר הכנסת יואב קיש, תודה רבה לך. תודה רבה, ליטל.